מצוקה של מישהו חלש? אם אדם מרגיש חלש, אז הוא רוצה שלידו יהיה מישהו עוד יותר חלש כדי שהוא ירגיש חזק. לא בהכרח. הוא רוצה שיהיה לידו מישהו יותר חזק כדי שהוא ירגיש לידו חזק. בדיוק הפוך. מה שאמרת בדיוק הפוך. לא, אפשר גם את זה וגם את זה. אז לא, אתה עברת את זה כנוסחה, הנוסחה לא מדויקת. יש כמה דרכים להסתכל על זה. דרך אחת אומרת שאתה נמצא ליד מישהו חלש ממך, שבחורה נגיד נמצאת ליד מישהי שהיא חושבת שהיא נראית פחות טוב ממנה, אז זה גורם להרגיש שהיא נראית טוב. זו אפשרות אחת. זאת אומרת, היא תעדיף להיות ליד מישהי שהחברות שלה יהיו מכוערות, כי ככה היא מרגישה יותר יפה. מצד שני, יכול להיות שלא תרצה להסתובב עם בחורות מכוערות, כי אז היא תגיד, וואלה, אני מכוערת כמוהם. כאילו, זה החברות שלי, מכוערות. עכשיו, בוא נלך על אותו דבר הפוך. יכול להיות בחורה שתעדיף להסתובב עם בחורות יותר יפות ממנה, כי אז היא כאילו אומרת, וואלה, אני שייכת למועדון של היפות. מצד שני, יכול להיות שתעדיף לא להסתובב ליד בחורות יפות ממנה, כי היא תגיד, אני מכוערת לידם. זה אנחנו שואלים הראש ל... עכשיו, מה זה אומר פרקטית? זה אומר שאנשים, הם לא רוצים להיות ליד אנשים חזקים מהם או ליד אנשים חלשים. הם רוצים להיות ליד אנשים שיהיה להם טוב איתם. ולכן, אם לדוגמה נגיד אתה רוצה להיות חבר של מישהו, נניח, אז אתה צריך לשים לב, אוקיי, איזה דברים אתה חושב שהוא חלש בהם? איזה דברים אתה חושב שהוא חלש בהם? נגיד שהוא חושב שאין לו כסף, אוקיי? אתה עכשיו צריך לשדר לו שלך יש כסף. אבל לשים לב לעניין הבא, אתה צריך לשדר לו שיש לך כסף במובן שהוא יגיד איזה כיף שעכשיו אני נמצא עם מישהו שיש לו כסף, אבל לא במובן שהוא יקנה בכלל שיש לך כסף. זאת אומרת, אם אתה נגיד נמצא עם מישהו שאין לו כסף, יש לך כסף, אתה תגיד יש לי, זה יכול או להגיד לו בראש וואלה איזה כיף שאני עם חבר שיש לו כסף, או איזה דפוק אני שאין לי כסף. עכשיו, השאלה היא, זה מה החוויה הסובייקטיבית שהוא יצא מהשיחה איתך. אנשים, לדוגמה, נגיד, יש אנשים עשירים שאנשים אוהבים אותם, ויש אנשים עשירים שאנשים לא אוהבים אותם. ומה זה תלוי? הרבה פעמים זה תלוי בתחושה הסובייקטיבית שלך מהם. האם אחרי שהיית איתם בקשר, אתה אומר, וואלה, איזה כיף לי שאומנם לי אין כסף, אבל יש לי חבר עשיר, או תראה כאילו איזה אומלל לי שאין לי כסף, יש לי חבר עשיר, וכל פעם שאני רואה אותו אני נזכר שחסר לי. אם זה העלה לך את הערך או הוריד לך את הערך? כן, אבל נתתי את החידוד. עכשיו, לדוגמה, היה איזה מישהו שהוא נגיד הרוויח כסף, אוקיי? ואז הוא בא וסיפר לחברים שלו שהוא הרוויח כסף, ואז חברים שלו עזבו אותו. אז הוא התפלל, למה עזבו אותי? למה עזבו אותך? כי כשסיפרת, הוא אמר, אני בסך הכל סיפרתי להם שהצלחתי, כאילו מה, הם לא, כאילו מה הבעיה? אבל שהוא מסיפר או מספר את זה, זה היה בצורה שאנשים כאילו זה עושה להם רע. זאת אומרת, הוא סיפר את זה בצורה שאחרי שסיפרת להם את הסיפור, במקום שהם יגידו איזה כיף שיש לנו חבר שיש לו כסף, אז זה הפך להיות איזה רע שלנו אין כסף. הם לקחו את זה למקום של איזה רע. עכשיו, אנשים לדוגמה נגיד אוהבים להיות חברים של אנשים מפורסמים. למה? כי ככה הם נוגעים בתהילה. הם אומרים, אמנם אני לא מפורסם, אבל הוא, לפחות אני חבר של מישהו מפורסם. נגיד, גבר יכול לרצות להיות, לחפש בת זוג יפה, כי הוא אומר, אם הם מעריצים אותה, כנראה מעריצים אותי. או נגיד, אישה יכולה לרצות נגיד גבר עשיר, היא תגיד, אמנם לי אין כסף, אבל הוא יש לו כסף בשבילי. אוקיי? אבל זה גם יכול להיות הפוך. זאת אומרת, יכול להיות, השאלה, לאיזה כיוון לוקחים את זה? עכשיו, נגיד בזוגיות, יכול להיות מישהו חזק או מישהו חלש, וזה לפעמים הפער בין החזק לחלש יכול להשפיע לשני צדדים, יכול להשפיע למצב שאחד יגיד אני אוהב אותו כי הוא חזק ממני, ויכול להיות אני שונא אותו כי הוא חזק ממני. זה יכול ללכת לשני כיוונים. הסיפור הזה של החזק חלש. אוקיי, עכשיו אותו דבר מבחינת החלש. אם אתה משדר למישהו שאתה חלש ממנו, במובן מסוים, זה הוא יכול להגיד, וואלה, כן, יפה, כל הכבוד, אני חזק ביחס אליו. אתה נותן לו ערך שהוא חזק ביחס אליך. מצד שני, גם צריך לשים לב שהוא לא ירגיש את עצמו שהוא לא שווה שהוא מסתובב איתך, שהוא יגיד מה, כאילו, זה לא בכבוד של להסתובב איתו. ולכן מה שזה אומר שאנשים אין להם העדפה האם להיות עם אנשים חזקים או חלשים, יש להם העדפה להיות עם אנשים שטוב להם איתם. ולכן לדוגמה, נגיד שמישהו נגיד הולך לרעיון עבודה, ועכשיו הוא נגיד רוצה להתחבר עם ברמה החברותית עם המראיינים. שמה אמור לשאת, נגיד, עכשיו, הוא יכול, נגיד שהמראיין לובש חולצה ששווה 100 שקל.
ואתה תבוא עם חולצה ששווה 200 שקל. יכול להיות שהמראיין ירגיש רע, הבן אדם הזה מתנשא עליי, ויכול להיות שהמראיין ירגיש וואו, יפה, זה בן אדם טוב, אני רוצה להיות חבר שלו. והחוכמה זה לדעת מה בדיוק אתה משדר. כי אתה יכול... צריך לדעת. זאת אומרת, צריך לדעת שאנשים רוצים, אנשים לא רוצים להיות במחיצתם של אנשים חזקים מהם, והם לא רוצים להיות במחיצתם של אנשים חלשים מהם. הם רוצים להיות במחיצתם של אנשים שטוב להם להיות איתם. ושזה אומר שהוא גם רוצה להרגיש חזק לידך, וזה יכול לבוא מהכיוון הזה. בן אדם רוצה להרגיש, בהנחה שהוא רוצה להרגיש חזק, בהנחה שבן אדם רוצה להרגיש חזק, הוא רוצה להרגיש חזק לידך. עכשיו, זה יכול לבוא או חזק כי אני חבר של מישהו חזק, או חזק כי אני חבר של מישהו חלש ואני יותר חזק ממנו. אבל עשינו את שזה יכול להיות גם בדיוק הפוך, כאילו אני חלש כי אני חבר של מישהו חלש, ואני חלש כי כל פעם שאני פוגש אותו אני נזכר כמה אני חלש. ומה יקבע את זה? מה יקבע מה הוא לחשוב שזה... אז אפשר להגיד שזה אקראי, זה בכלל לא קשור אליך, הכי קל להגיד זה לא קשור אליי, ואפשר להגיד שזה תלוי גם בצורה, בניואנס, מה אמרת, איך הצגת, מה בדיוק סיפרת. זה תלוי בשומע, לא תלוי במה ש... נכון, ולכן אני אומר שזה לא תלוי בשומע, זה תלוי גם בך. הכי קל לך, כמי ששומע אותי עכשיו, להגיד תקשיב. אז הבנתי שאם מישהו לא אוהב אותי, זה לא בגללי, זה בגללו, כי הוא פירש אותי לא נכון. אבל זה לא כל האמת, כי אתה צריך להיות מודע לזה. אתה מצד שלך צריך להיות מודע לזה. זה הכי מושלם יהיה מישהו שהוא חזק ממך, שהוא חושב שאתה חזק ממנו. לא, זה לא נכון. כאילו, ההפך, להיות חבר של מישהו חזק, שאתה כאילו מרגיש יותר חזק ממנו. אתה צריך לוודא שהבן אדם השני מרגיש טוב כשהוא איתך. זה הבטם להם, זה השורה התחתונה. לא נראה לי הבנת מה אמרתי. זה לא משנה, זה משנה מה הוא הרגיש, זה לא משנה מה שידרת. לא, אז מה אמרת? אתה בוא נבדוק, מה אמרת? אמרתי, אבל שהכי טוב, הבנתי מה אמרת, אבל הכי טוב זה להיות חבר של מישהו שאתה חזק ממך. הכי טוב לך? כן, ומי שרוצה להרגיש טוב. להיות חבר של מישהו חזק ממך, ושאיכשהו לקח יותר חזק ממנו. לא, לא נכון, אבל זה לא נכון, אבל זה לא נכון, זה לא בהכרח, זה לא נכון, זה לא נכון אבל. ואיפה כל היתרונות? אבל זה לא נכון, זה לא נכון אבל. כי אתה מדבר על זה שטוב לו כי הוא מרגיש יותר חזק ממישהו, אבל זה לא נכון. למה אנשים אוהבים להיות חברים של אנשים עשירים, של אנשים מצליחים, שזה למה? כי הוא אומר איזה כיף לי שהוא יותר טוב ממני. זה לא בגלל שאתה חושב שהוא יותר טוב ממני. אבל זה לא מושלם, כי הוא כן מתבאס על זה שהוא יותר חלש איפשהו. לא תמיד, תלוי במינונים. לא, הוא נהנה מהיתרון של זה, אבל... עכשיו נגיד לדוגמה, נגיד ביל גייטס, נגיד כזה. נגיד אנשים ישאלו אותם, אתם רוצים להיות חברים שלהם, יגידו נגיד כן. הרבה אנשים יגידו כן, אוקיי? עכשיו, ואז ישאל אותו, תגיד לי, כשאתה פוגש את ביל גייטס, בסוף השיחה, כשביל גייטס הוא חבר שלך, אתה כיף לך מזה או רע לך מזה? כל פעם אתה מרגיש איזה אומלל אני שאין לי כסף, או איזה טוב לי שיש לי חבר עשיר. זה יתרונות בחסרונות, כי כיף לו מהצד שיש לו חבר עשיר, אבל רע לו מהצד שזה לא הוא. כלומר, שהוא מקנא באיזשהו על זה. אז מה שאני אומר, שתלוי מה יותר. אז אני אומר שהמושלם היה להיות חבר של מישהו כזה, זה איכשהו שהמישהו הזה חושב שאתה יותר טוב ממנו. אבל זה לא נכון. זה לא נכון אבל. כי בסופו של דבר, אתה מקבל את הערך מזה שהוא, שאתה חושב שהוא יותר חלש ממך, אבל זה לא נכון, אתה גם יכול לקבל ערך מזה שאתה חושב שאתה יותר חלש ממנו. אני אומר, אבל איך היית מצייר מקרה נגיד של מלך ועבד, שהמלך חבר של העבד, והעבד נורא נהנה מזה שהמלך חבר שלו, אבל המלך אומר לו...